בונה גרשון אכזבת, שישית אולפנה פדיחה, יאללה ימה, מחזור י"ד. איך היא הולכת ברחוב בלי חצאיות, ופתאום בסניף הם נהיות רבניות. אין לכם רחם בכלל יא פתחניות, שישית אשפה לימה מצדיות, גם מבשלות וגם מנקות, ועל השיבוצים אתם כל הזמן בוכות. שרית והקרן ונחמה, מסכנות השנה הן נפלו על חרא של שכבה. שישית אשפה, שישית אשפה, הם פשוט חרא של שכבה. שישית אשפה, מבצע כזה גרוע לא היה. יום בעיר, עולה למרכז, דופקת לי שווארמה, אין בקט! אז לפה דופקת לי חרבנה, עומדת בטריפים ומחכה, בחור מימות לא בא. אותי רואים, מתרחקים, יש לי מלא איפור על הפנים. מאמה, רוצחת על מיאמה, אפילו גם כמה, השיגה קלמה, אז קחי נשימה. כי הרמן שומר נגיעה, ארגלית, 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 איך שאני אוהב לאכול אותה. שישית ימה, כובשים את האולפנה. אז אם בא לך לסבול, תגיעי למבצע שישית, ואם את במחזור, לפחות י"ד. בשלות וגם מנקות, ועל השיבוצים אתם כל הזמן בוכות. שרית והקרן ונחמה, מסכנות השנה הן נפלו על חרא של שכבה. שישית אשפה, שישית אשפה, הן פשוט חרא של שכבה. שישית אשפה, שישית אשפה, מבצע כזה גרוע לא